היי, אני אלנה מיינארט ואתם בערוץ מיינארט שואו, מה קורה? אפילו בעלי החיים הכי חמודים בעולם לפעמים תוקפים אנשים, אבל לא צריך להיבהל, זה לא כזה מפחיד. בקיצור, עכשיו תראו, כי עכשיו אני אראה לכם את בעלי החיים שתקפו אנשים, ותאמינו לי, זה יהיה ממש מצחיק וחמוד. ולפני הכל, מי שעוד לא ראה את הסרטון הזה, אתם מוזמנים להיכנס, לראות אותו, לשים לייק, ועכשיו מתחילים. הכי כיף ללכת לגן חיות ולעשות סלפי עם כל חיה שאתם רואים שם. וכולכם בטח תסכימו איתי שגמלים הם ממש פוטוגנים. גם הבחורה הזאת רצתה לעשות סלפי עם גמל, אבל כנראה שהוא התעייף או שהוא פשוט לא רצה להצטלם בחינם, וזה בעצם מה שקרה. זה פשוט פסיכי. אם גמל היה נושך את הראש שלי, בטח גם הייתי ממש נבלת. כי איך אפשר לצפות לדבר כזה? ואגב, אף פעם לא שמעתי שגמלים יכולים לנשוך אנשים. שמעתי שהם רק יורקים בהם. אבל אתם יודעים מה הכי מעניין? מי צילם את זה בכלל? כי אם לא לדעת מראש שהגמל הולך לנשוך את הבחורה, למה צריך לצלם סרטון על איך היא עושה סלפי? ואיזה כיף שזה באמת נכנס לוידאו. כי זה אחד הקטעים הכי מצחיקים שראיתי אי פעם. בדרך כלל אסור להאכיל בעלי חיים בגן חיות, כי אוכל שאנחנו אוכלים יכול להזיק להם, וגם הבקטריות שיש לנו על הידיים יכולות לגרום להם להרבה מחלות. אבל יש מקומות איפה שמותר לעשות את זה, ואם נסעתם לגן חיות כזה, תדאגו לקחת אוכל טעים, כי אחרת זה מה שיכול לחכות לכם בסוף. רואים שהאלפקה הזאת לא ממש מרוצה ממה שנתנו לה, או שזה למה ולא אלפקה, אני לא ממש מבדילה ביניהן. בקיצור, אחת מהן. אבל מעניין, מה כל כך עצבן אותה? מה, באמת נתנו לה לנשנש משהו ממש גרוע? קשה לי להאמין בזה. והפיל הזה בכלל לא אוהב אנשים שבאים להסתכל עליו. הוא פשוט שונא אותם. וכדי להראות את היחס שלו, הוא זורק קקי בכל מי שמתקרב אליו. איזה כיף. זה כל הקטע שיש לו שם הרבה קקי בחצר. מספיק לכולם. אבל מהצד השני, בטח נמאס לו כבר שמישהו כל הזמן בא ומסתכל עליו. והנה התגובה מהסרטון הקודם. אם אתם גם רוצים לנסות שהתגובה שלכם תופיע בסרטון הבא, תירשמו לערוץ הזה, תירשמו לערוץ הראשי שלי, תפעילו את הפעמון ותשאירו לי תגובה למטה. ותגובה אחת מהסרטון הזה תופיע בסרטון הבא. יאללה, ממשיכים. כשהזוג הזה עצר ביער, הם לא חשבו שפרה תכניס ראש לאוטו שלהם. ולא סתם, היא הוציאה את הלשון והתחילה להתנהג ממש מוזר. היא בטח הייתה ממש רעבה, או שהיא פשוט טוענת להפחיד אנשים וללקק אותם. יואו, זה כזה מצחיק. ורק שהם נתנו לאוכל, היא הסכימה לעזוב אותם. ואיזה כיף שהיה להם אוכל באוטו. כי אחרת נראה לי שהפרה הזאת לא הייתה עוזבת אותם בשקט. ויואו, אני כל כך אוהבת פרות. לדעתי הן חיות ממש יפות. ואגב, ידעתם שהפרות הן גם ממש חכמות? באמת. למרות שהפרה הזאת לא נראית הכי חכמה בעולם. אם אתם רואים ציפור עם אפרוחים, אל תתקרבו אליה. כי ההורים של האפרוחים, כדי להגן על הילדים, בטח ייתנו לכם כמה מכות כואבות כדי להרחיק אתכם משם. וטוב שהילד הזה הצליח לברוח, ושאבא הברווז לא הרג אותו. פעם בעצמי ראיתי שציפור קטנה תקפה כלב בגלל שהוא היה עובר יחסית קרוב לאפרוחים שלה. הוא אפילו לא התכוון להתקרב אליהם. נראה לי שהוא בכלל לא ידע שיש שם אפרוחים. אבל כשהאימא שלהם ראתה את הכלב, היא פשוט קפצה עליו. התחילה לתת לו מכות בכנפיים, וכשהסתכלתי על זה הייתה לי תחושה שהיא מנסה להוציא לו את העיניים. הכלב המסכן, הוא כמו הילד הזה לא היה מצפה לתגובה כזאת. זה בעצם יהיה הדבר האחרון שיראה בן אדם אם תנין יתקוף אותו. אל תדאגו, הפעם זה לא היה בן אדם, רק המצלמה שלו. אבל עכשיו, אחרי שראינו את הסרטון הזה, אני בכלל לא רוצה להתקרב לבריחה של קרוקודילים. אם חס וחלילה נפלתם לשם, רגע אחד והוא אכל אתכם. זה באמת נראה מפחיד. הילד הזה ראה תרנגול בפעם הראשונה ורצה לשחק איתה. אבל רואים שהתרנגול לא ממש רצה לשתף פעולה. תקשיבו, אם זה היה קורה לי, אני בטוחה ב-100% שאחרי זה הייתי ממש מפחדת להתקרב לתרנגולות. כי לך תדע מה יש להם בראש. אולי איזה תרנגול משוגע ירצה לקפוץ עליי ולנשוך אותי. אבל טוב שזה תרנגול ולא אווז. הוא רק נראה חמוד. במציאות זו חיה מטורפת שתוקפת אנשים ונושכת אותם. כי יש לה שיניים גם על המקור וגם על הלשון. כן, אז לפחות תרנגול זה לא המפלצת הזאת.
כל דייג שתופס דג רוצה להצטלם איתו. אני אומרת לכם מהניסיון שלי, כי בעלי הוא דייג, ורואים שהגבר הזה הוא ממש גאה בדג שהוא תפס. זה באמת דג גדול, אבל הוא גם חזק. והוא לא רוצה שמישהו יצטלם איתו. איזו מכה חזקה בזנב. אבל לא רק אנשים יוצאים לדוג, גם ציפורים. ואם אתם תעשו רעש ותפריעו לדייג שלהם, תהיו מוכנים שהציפור יכולה להתעצבן. כי אף אחד לא אוהב כשמפריעים לו לדוג. הציפורים האלו אוכלים דגים, ואם הפרעתם להם, זאת אומרת שהן נשארו בלי ארוחת ערב. ותאמינו לי, זה היה מעצבן את כל אחד מאיתנו. גם אני הייתי הולכת מכות אם מישהו היה משאיר אותי בלי אוכל. אמרתי לכם שווה זו חיה מסוכנת. זה פשוט אוף טרוריסט. הוא תוקף אנשים, נושך אותם. אבל הכי מפחיד זה בטח לראות את הפה שלהם. ואגב, לא זוכרת אם סיפרתי לכם, יש אנשים שממש מפחדים מאווזים. ובדרך כלל הם מקבלים את הפוביה הזאת אחרי שאווז תקף אותם בילדות. אז נראה לי שהילד הזה מהיום גם מפחד מאווזים בטירוף. כי אני מפחדת אפילו כשפשוט רואה את הסרטון. רק תדמיינו את העוף המשוגע הזה שרודף אחריכם ונושך במקור הכי מפחיד בעולם. מה יכול להיות יותר חמוד מקוף קטן? כשאני הולכת לגן חיות, אני בעצמי ממש אוהבת לשחק איתם. אבל טוב שאף פעם הם לא ניסו לגנוב את המצלמה שלי. אבל הם כן ניסו לגנוב את המשקפיים שלי. אז כשהייתי מרכיבה משקפיים, אני כבר מזמן לא שמה אותם, מאז שעשיתי ניתוח. אגב, מי שיש לו ראייה לא טובה ומתלבט אם כדאי לעשות ניתוח או לא כדאי, אני כמובן לא יכולה להחליט במקומכם. אבל מהניסיון שלי אני כן ממליצה לעשות ניתוח, כי זה משנה איתי איכות החיים בטירוף. לא ראיתי כל כך טוב כמו שאני רואה עכשיו אפילו במשקפיים. מי שיש לו חתול בבית יודע שחתולים בכלל לא אוהבים כשמישהו תופס את המקום שלהם. אז לא היה חכם מדי מהצד של הכלב לתפוס את הכיסא. כי הוא בטח יודע שחתולים לא חושבים פעמיים כשרוצים להעיף את מישהו. תראו איזו חמודיות. הכלב הזה בטח רצה להכיר את הדג, כי הוא אף פעם לא ראה עיצוב כזה. אבל משהו הלך לא לפי התכנון. מסכן, הוא כל כך ניבל. בטח, גם אני הייתי ניבלת אם דג היה תוקף אותי. וגם אם אחרי זה הייתי נופלת במים. ונראה לי שזאת הפעם האחרונה כשהוא בא להגיד שלום לדגים. אין מצב שהוא הולך להתקרב למים בשנים הקרובות. יואו, חתול אחד זה כיף, אבל שני חתולים זה כבר אסון. ורואים שהם חברים הכי טובים, שתמיד עוזרים אחד לשני. זה רצה להטיל את הווזה, והשני בא לעזור לו. מה זה נחמד מצידו? ושוב פעם, הכי מוזר שמישהו צילם את זה. איך הוא יכל לדעת מראש מה הולך לקרות פה עכשיו? או שהוא לא ידע, וזאת פשוט הייתה הפתעה. מזל שיש פה זכוכית עבה וחזקה. אחרת זה היה היום האחרון של הילדים האלו. כי אם לא הייתה כאן את הזכוכית או שהיא הייתה נשברת, הם פשוט היו הופכים לארוחת צהריים של האריות. ובכל זאת, מהצד זה נראה ממש מפחיד. כשהאריה הזה קופץ על הילד, זה פשוט עושה לי צמרמורת. באמת, איזה מזל שיש פה זכוכית חזקה. אני מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון. אם אתם רוצים שיעשה פרק 2, שימו לייקים ותכתיבו על זה בתגובות, כי רק לפי הלייקים והתגובות שלכם, אני יודעת אם זה מעניין. אז אם אתם רוצים המשך, שימו לייק, תכתיבו על זה בתגובות, וגם תירשמו לשני הערוצים שלי, תצפו בסרטונים האלו, וניפגש בסרטון הבא. ביי!